אחים יקרים ואהובים, הרבה לעשות אין לנו. הקדוש ברוך הוא כפה עלינו הר כגיגית והביא עלינו מצב שהוא לא בשליטתנו. תראו, אנחנו צריכים לתת כוח לחיילים שלנו. החיילים נמצאים עכשיו כפסע לפני כניסה לשטחי האויב. אני לא מפחד מהצפון ומהדרום. לא מפחד מכלום. אני יודע שאם יצטרכו, יטפלו גם בחיזבאללה וגם בחמאס בו זמני. יטפלו בשניהם. וכל העולם כולו בעזרת השם יתגייס לטובתנו, שבעזרת השם יתברך אנחנו נכריע את המלחמה לצד הטוב ביותר. הרגעים האלה נמדדת האמונה של האדם בקדוש ברוך הוא. אסור לפחד בשעת מלחמה. תגידו לי, זה בלתי אפשרי? לכו לקדוש ברוך הוא, תשאלו אותו, הוא אמר שזה אפשרי. אתם לא מתווכחים איתי, אל תתווכחו איתי. פוסט-טראומה זה דבר שיכול ללוות בן אדם כל החיים שלו. אני מאוד מאוד מפחד על נפשות שלכם, של נשותיכם ושל ילדיכם. המחשבות, הפחד, אף קדימה למקומות. אני מקבל טלפונים מאנשים ב-12 בלילה, ב-1 בלילה. אשתי מפחדת, לא מוכנה לישון, לא מוכנה לעשות כלום, לא מתפקדת, לא אוכלת, לא ישנה. מפחדת שמחבלים יקפצו לה מהחלון. לצערי הרב, הפחד רץ למקומות אפלים ומיותרים. אנשים היום רואים בן אדם ברחוב יושב באוטו, קופצים עליו ומפחדים שהוא מחבל. כל מיני דמיונות שבאים. אני מבין את זה, הכל בסדר. אבל אם אנחנו לא נתפוס שליטה, על הפחד שלנו, לחיילים שלנו לא יהיה כוח להילחם. בא אליי חייל שאמר לי שאשתו בחרדה, אשתו בהיריון בחרדה, כשהוא יוצא למלחמה, ואמר לי לצאת למלחמה או לא לצאת למלחמה. אמרתי לו, אל תצא למלחמה. למה? כי אתה תפחית את החיילים האחרים. אם חייל מקבל טלפון מאמא שלו, או מאחותו, או מאשתו, או מהילדים שלו, ואומרים לו, אבא, אנחנו מפחדים, הפסדנו חייל בארץ, במלחמת ישראל. אנחנו צריכים להיות עורף חזק. להגיד לחיילים, אנחנו לא מפחדים, הכל בסדר, צאו, תעשו את העבודה שלכם, תחזרו הביתה לשלום. אנחנו לא מפחדים.